טוב, יודע לעשות דברים? כן! אכלת משהו היום בבר מצווה שלך? כן! מה אכלת? בשר. יפה, יפה, מבסוט? כן. אוקיי, אז הקיצור, אז אבא של זה? רגע! מה? אני מפליץ. די נו, אני מבקש ממך. מה אני עושה? זה יצא לי. די, אני מבקש ממך. עכשיו, אז הקיצור, אתה אומר שאתה יודע לעשות דברים על הבמה? כן. מה אתה יודע לעשות? חיקויים. אתה יודע לעשות חיקויים על הבמה? כן, בטח. מה אתה אומר? איזה חיקוי אתה יודע לעשות? הנה הכלב שלי. זה הכלב שלך? זה הכלב שלך? כן. איך קוראים לו? גולדי. גולדי דוינה. דוינה גולדי. דוינה. גולדי. הוא לא שומע אותך, נראה לי. טוב, גולדי, הקיצור, אתה יודע לעשות חיקויים? כן. של מה? חיות. מה אתה אומר? אתה ידעת שאבא שלך עושה לעשות חיקויים של חיות? כן, בטח. באמת? כן, בטח. יפה. איזה חיות אתה יודע לעשות? של אריה? אתה יודע לעשות חיקוי של אריה? אתה יכול לעשות כן או לא עם הראש? כן, כן, כן. בסדר, אז בבקשה, איזה חיקוי תעשה עם הציפורניים? בוא נראה איך אתה יודע לעשות אריה, נו. תעשה כזה ציפורניים של אריה כזה, צעד קדימה כזה, מכל הלב, ונראה איך אתה עושה. רגע. מה? גם אני יודע. אתה יודע לעשות גם אריה? כן. מה אתה אומר? זה נשתחתי. יפה. הוא מאוד מוכשר הילד שלי. יפה. אז מה? אתה יודע לעשות גם אריה? כן. נו, אז תעשה ציפורניים של אריה, נראה אותך. רגע, עוד אחד. בבקשה, נו. יפה. עכשיו אני. בבקשה. תעשה צעד. תן לי עוד אחד, עוד אחד. בבקשה, נו. מכל הלב תעשה אחד, נו. יפה מאוד. ככה, תראה. יפה מאוד. איזה עוד אתה יודע לעשות חיקויים? של איש קראטה. אתה יודע לעשות איש קראטה? כן. גם אני יודע. אני רואה, אתה יודע כל מה שאבא שלך יודע, נכון? יפה. אז תעשה בעיטה באוויר, נראה אותך עושה. הוצ'ידו! יפה מאוד. תעשה אתה בעיטה באוויר, נראה אותך. זה לא משהו מרשים. חבל. מה? תן לי עוד אחד. מה יש? לא יודע, לצורך קקי, נו. זה משטויות שלך. הקיצור, אז מה עוד אתה רוצה לעשות? לשיר שיר. אתה רוצה לשיר שיר? כן, בטח, מאוד מאוד. איזה שיר? יום הולדת. אתה רוצה לשיר יום הולדת לילד? כן. תן לו לשיר. תן לו לשיר! בסדר, מה אתה מתעצבן? אני תן לו לשיר. תדליק אותי. בא לך את הצורה. בבקשה, תשיר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, שכחתי איך קוראים לו. עידו, הבן שלך. עידו, מה אתה אומר על זה שהוא שכח? חזל. מה אתה רוצה להגיד לו? אתה רוצה להגיד לו משהו? כן. נו, אז תגיד לו. תודה, אדם, כברה שלי. אני אוהב אותך, ואני עוזב את הבית. טוב, אז עידו, תגיד תודה רבה לכולם. לא רוצה. מה אתה רוצה? לעשות אריה. טוב, אז תעשה אריה, נו.